היום במדע בבית נלמד למדוד בצורה מדויקת מאוד נפח של גופים. היום במדע בבית נלמד למדוד בצורה מדויקת מאוד נפח של גופים. נמצאים איתי כאן העוזרים הנאמנים והמדענים הצעירים והאגרופנים הצעירים, דן ואסף. שלום. שלום. אני רוצה שכל אחד יעשה אגרוף. בוא. למי יש אגרוף הכי גדול מכולנו? לי. כמובן. אני. לי, דווקא לפי דעתי לי יש. אבל הכי טוב כדי לפתור את הסוגיה הזאת, אנחנו נשתמש בחוק פיזיקלי שנקרא חוק ארכימדס, ובאמצעותו אנחנו נמדוד את הנפח של האגרוף בדיוק בדיוק, ואז ככה לא יהיה ריבים ונוכל לדעת מי צודק. אז כל מה שצריך בשביל הניסוי הזה זה קערה או כוס עם מים, ומשקל של מטבח, וגם עט ונייר לרשום את התוצאות. עכשיו, חוק ארכימדס נקרא על שם ארכימדס, המדען שגילה אותו לפני יותר מ-2000 שנה, וכולם מכירים אותו בגרסה שברגע שאני מכניס לתוך מים גוף, אז הגוף הזה נהיה יותר קל בדיוק במשקל של המים שהוא דוחה. זאת אומרת, אם הוא דחה 100 מיליליטר של מים שגם שוקלים 100 גרם, אז הוא בעצמו נהיה יותר קל ב-100 גרם. אבל מה שלא הרבה אנשים יודעים, שיש עוד גרסה לחוק הזה שאומרת שברגע שאני מכניס גוף לתוך מים, אז המים נדחים באמת בנפח, ואז המשקל הכולל של כל המערכת עולה בדיוק בנפח של המים שנדחו. אז עכשיו נסביר איך בתכלס מודדים נפחים. שמים את הכוס מים על המשקל ומדליקים את המשקל ומאפסים אותו. נסמן לכל אחד קו מדויק שיסמן את קצה האגרוף. תביא את האגרוף שאתה רוצה. אני אסמן שיהיה אחיד לכולנו עד כאן בערך, וכאן. אוקיי, עכשיו נכניס את האגרופים למים ונשקול אותם. אז תגידו לי מה המשקל של האגרוף שלי. אני אכניס עד הפס. 353. אני רושם. אבי, 353. עכשיו אסף. מה שחשוב, לא לגעת בקרקעית. לא ללחוץ על הקרקעית, כי אז זה מרמה. 230. שימו לב שהמשקל הוא מאוד מאוד מרצד. אם אתה מכניס איזה טיפה, אז עוד טיפה מים נדחים, ואז המשקל עולה טיפה. אם אתה מרים טיפה את היד בכמה מילימטרים, אז טיפה פחות מים נדחים, והמשקל יורד. 230. ודן, תכניס עד הפס, לרמות. 150. דבר ראשון, אני ניצחתי. טוב, זה לא פייר, כי אני גם יותר גדול, אבל אני בטוח שברגע ששני האגרופנים כאן יגדלו, הם ינצחו אותי. אבל דבר שני, למדנו כאן איך למדוד בצורה מדויקת עד רמת הגרם, או עד רמת הסמק, יותר נכון, מה הנפח של כל אגרוף, או של כל גוף שרוצים. ככה אפשר למדוד נפח של אבנים, של דברים שקשה למדוד אותם בצורה מדויקת בסנטימטר, שקשה בדיוק למדוד את האורך, גובה ורוחב שלהם, כמו כף יד או אגרוף או משהו כזה. וגם קשה להשתמש במסורה ולבדוק את הנפח שלהם. משתמשים בשיטה הזאת עד היום כדי לדעת נפח של חומרים במדע.